בוא נבר הגזמת סמך דלת אז מה בשרון אצל אוזון אני אוהבת להבריז ואת המורים לאחרונה התחלתי להרגיז מחמם את הכיסא והמוח נשרף 12 שנים עברתי כמו מטורף עוד בגרות נגנב, אני לא מאופס הולך לשיעור כי המורה אותי תפס את הסמל מייצג, תן כבוד לזולת מסיים שנה, אבל אני שמיניסט אגדה אגדה, אגדה כי אני שמיניסט אגדה אגדה, אגדה כי אני שמיניסט אגדה יום ראשון מת לישון עוד לא התאוששתי מה הלו"ז? אני שבוז סופה שוב אצל רז נותן בגז פקס ריטה וטס ישר לשטיפה רואה אותה פתאום נדלק נודר מצאתי חניה בבא אני תלמיד סבבה בבא אוכל שוב פעם במבה אין כמו השכבה בת שוויסטים תלמדו לאבא עוד שנה הצבא הבנים, איפה הבנים? איפה הבנים? כל היום טווינר ממלאים שוב שביתה אורלי, התגעגעתי לבגט עם חביתה אז אם בא לך שמיניסט שישיסית תתרחקי מכאן ואם את נחושה אז חפשי אותי ביוון לא היה לנו גדנה, אפילו לא טיסה ובטיול שנתי כבשנו את המדבר הקצם לי את הכיס, אין לי שקל בארנק מסיימת שנה כי אני שמיניסטית אגדה אגדה, אגדה כי אני שמיניסט אגדה אגדה, אגדה כי אני שמיניסט אגדה אוהבת רשמון פותרת חידון יושבת בלוזון חונה בחניון רואה שיעור ונהיה לי כבר חום שרון שוב כועסת תפסיקו לישון נפתלי אורי רותם תני את המירס מורים על רמה מחזיקים את השכבה מישהו דפק לי את הרכב שוב ריצת 2000 סיימתי בגרויות לא זה לא ייתכן כי אין הסמך דלת אני לא מאמין שסיימתי 12 שנים ואם בא לך לרקוד למסיבה אותך אני מזמין אגדה, אגדה כי אני שמיניסט אגדה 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 כי אני שמיניסט אגדה